שלום וברכה לכולם. זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. כך אנחנו אומרים בתפילת ראש השנה. כל הפרשנים, רבינו בחיי, הר"ן, מהרש"ב, בחסידות, כולם שואלים, יש כאן סתירה בפסוק מהתחלה לסוף? בהתחלה אנחנו אומרים, זה היום תחילת מעשיך, זאת אומרת, היום הזה, א' תשרי הוא תחילת מעשיך, אחר כך אנחנו אומרים זיכרון ליום ראשון. מה זה זיכרון ליום ראשון? איזה יום ראשון? יום ראשון של הבריאה. מתי נברא העולם לפי היהדות? בכ"ה באלול. ומה קרה באלף תשרי? זה היום שבו נולד אדם הראשון, נוצר האדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. אז מה ההסבר לזה? אומר הרמב"ם מלובביץ' הסבר עמוק מאוד ויפה. הסבר נפלא. כאשר האדם הראשון נברא, הרי לפני זה כבר היה עולם, עולם עצום, עם כמויות אדירות, מסות אדירות של חומר. כדור הארץ, מיליארדים מיליארדים של כוכבים, השמש, הירח, היה כבר חומר, היה דומם. רוב הנוצרים בעולם הם דומם. דרגה יותר גבוהה מהדומם זהו הצומח, שיש גם אין ספור עשבים ועצים ופרחים. עוד יותר, סליחה. פחות מהצומח הם בעלי חיים. והכי פחות הם בני אדם. עכשיו, הצומח לא מדבר, לא רואה, אין לו רוח חיים. יש בו כוח אלוקי שמחיה אותו, אבל אין לו צמיחה, אין לו גידול. הצומח גדל, מתפתח. בעלי חיים יותר גבוהים, יש להם שכל. אבל השכל הזה משרת את הקיום שלהם. השכל הזה הוא כדי לצוד, כדי להתקיים, כדי להמשיך את הדורות. האדם הוא בעל שכל, הוא בעל בחירה. האדם הוא נזר הבריאה, הוא כתר הבריאה. עכשיו, האדם יכול לחשוב מי אני ומה אני, אני גרגיר קטן בתוך כל הקוסמוס הענק הזה. מי אני בכלל? מה אני שווה? בא ראש השנה ואומר לו, תדע לך שאתה הכי שווה. לא החומר העיקר, אלא הרוח. לא הגשמיות היא העיקר, אלא הרוחניות, הנשמה. גם כשאדם מסתכל סביבו, הוא רואה דבר מעניין. אנשים שעוסקים ברוחניות הם מועטים. רוב האנשים עוסקים בגשמיות. עוד כסף, עוד כסף, בגדים, להחליף את הרכב, להחליף את הדירה, רק דברים גשמיים. ואז שוב עלול ליפול לייאוש. אולי הגשמיות זה העיקר בעולם. בא ראש השנה ואומר, לא ולא. הגשמיות חשובה, הגשמיות היא מרובה, צריך להשתמש בה לקדושה, אבל העיקר זה הרוחניות, הערכים. החיים הרוחניים, הצמיחה האישית שלך, הקשר שלך עם אלוקים, התפקיד שלך להרבות אור, להרבות טוב בעולם, להרבות מעשים טובים, להכין את העולם לגאולה. זה המסר של ראש השנה. אנחנו מבקשים מהשם, אנחנו רוצים שתהיה מלך עלינו, מכתירים אותו למלך על ידי השופר, מבקשים בקשות גשמיות, אבל מה? למה אנחנו צריכים גשמיות? כדי לעבוד אותך. כדי שיהיה קל לנו לקיים את התפקיד שלנו. זה אנחנו צריכים. יהי רצון שדברי התורה והסיפור יהיו לזכות כל הלוחמים, שלוחמים עכשיו בלבנון ובדרום ובכל מקום, כל כוחות הביטחון, לזכות החטופים שיחזרו לשלום, לרפואת כל הפצועים, ולהחשת הגאולה האמיתית והשלמה. ננצל את ימי ראש השנה לאמירת תהילים,
לדברים של קדושה, לתפילות, לבקשות, ושנזכה תכף ומיד לביאת משיח צדקנו, אמן. שבת שלום וכתיבה וחתימה טובה לכם המאזינים ולכל עם ישראל, אמן. להתראות.